הפועל באר שבע תצא למשחק העונה ללא השחקן הכי חשוב שלה, השחקן הכי משמעותי, השחקן הכי עוצמתי, יעדר בבלומפילד. זהו השחקן ה-12, או כמו שאומרים בעברית קלוקלת, השחקן ה-12. כן, ההנהלה, האגודה של הפועל באר שבע זלזלה בו, רמסה אותו ברגל גסה, והוא, מה לעשות, יחסר לקבוצה. קוראים את הרשת, מספר 29, כאן משה ניר, בשידור חי וישיר. אני מבשלת לך, אני מנקה לך, אני מכבסת לך. מה נראה לך? מתי שאלת אותי פעם אחרונה מה שלומי? אולי אתה לא מקשיב לי, אני פשוט... נו, באמא שלך. איך אתה יכול להשתמש במילה בשביל לאהוב אותי ואת הבהמה הזאת? את רואה? ככה, עושים סצנה. אני הרבה יותר טובה ממנה. אולי בכלל אני צריכה ללכת ללמוד משחק או... One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, אוהדי הפועל באר שבע נחלקים לשניים, אלה שיש להם כרטיס ואלה שאין להם כרטיס למשחק החוץ מול מכבי תל אביב. ערב טוב גבי ויצמן. ערב טוב משה. אתה אוהד שאין לך כרטיס. אני אוהד שאין לי כרטיס, יותר מזה אני רוצה להגיד לך. וערב טוב למוטי אסרף, אתה אוהד שיש לו כרטיס. איך יש לך כרטיס? כשיש לך בעל הבית כמו שיש לי, מקומבן, יש לך כרטיס. קומבינות. ככה אומרים? גבי, אתה לא קומבינטור. יאללה. איך אין לך טוב? אתה יודע מה, זה פשוט מזעזע. שמעת? קומבינות. קומבינות, אני אספר לך סיפור. אספר לך סיפור. אני שבועיים לפני הרחתי את הסירחון. הרחתי את הסירחון. הלכתי ללונה טורס, למשרד מחירות הכרטיסים הראשי של הפועל באר שבע. ביקשתי, אמרתי, חבר'ה, אני אוהד, אני נוסע לכל מקום בארץ. אני מכיר אתכם. אני... כל החיים שלי, הילדים שלי לא ראו, אני כל החיים שלי, אני ראיתי את האליפויות של הפועל באר שבע, אבל הילדים לא ראו. אני לוקח אותם לכל מקום, הם אומרים לי, אבא. מה ביקשת מלונה טורס? שלוש כרטיסים. לי ולשתי בניי. מה אמרו לך? אמרו לי, אין בעיה, נרשום אותך, אנחנו נתקשר אליך, ברגע שהכרטיסים יבואו, יגיעו, נתקשר אליך. טוב, וואלה, אמרתי, אגודה מסודרת, יופי, איזה משרד מחירות. יצאתי אני והבן שלי היינו שם, הבן יצא מחוייך. נפעם, הולכים לראות את המשחק העונה בבלומפילד. מחכים, עברו שבועיים. אני בדרך חזרה לשב לביתי, מקבל טלפון מתל אביב. הלכתי לאיזושהי בדיקה. מקבל טלפון. ממשרד הכרטיסים. מהאדון שדיברתי איתו. יפה, חזרו אליך. כן. עוד הם מצטערים, מר גבי ויצמן. אנחנו לא יכולים, אסור עלינו למכור את הכרטיסים. אתה רוצה כרטיס? אסור, אז למה מאשימים אותם? אתה רוצה כרטיס? יש מחירה מרוכזת, אמרו לנו, מחירה מרוכזת בקופות, בווסרמיל, בקופות של יד שער 5, שבין שער 5 לשער 3, אחרי הילו. ואתה כמו ילד טוב, ניגשת? התקשרתי לבן שלי תוך כדי נסיעה, כי הייתי רחוק, אמרתי לו, כן. חמוד יקיר, סע, לך תעמוד בתור, נשיג לנו כרטיסים למשחק, העונה חייב לעמוד בתור כמו אחד מן המניין. אומר לי, אבא, אני מיד ניגש, רק תבוא, תביא לי כסף, כדי שאני מוכל... אמרתי, אני כבר מגיע אליך, תעמוד, תספוס תור, קודם כל. אה, הוא תפס טוב, ואתה הגעת להסתדר עם הכסף. בשעה 1:30 בצהריים, עד השעה 4, אני הגעתי לשם מסביבות השעה 2. משה, קרוב ל-500, 600 אוהדים, אני רוצה, קודם כל, תעודת כבוד, לא דחיפות, לא כללות, עומדים בפלס, בשורות פלס, כמו בברס, חשבתי ששפשפתי את העיניים, חשבתי אנחנו בחוץ לארץ, וזה הקהל, הגרעין הקשה, אלה שאני רואה אותם בכל משחק, שנסו איתי יחד לסכנין, שנסו לקריאת שמונה, שנסו לבלוקים. תתקדם, גבי, תתקדם. מועדון בשנת 2014, מעמיד אנשים 4,000, 400-600 צופים. נו, אז אם הוא היה בתור מאחד וחצי, למה הוא לא קיבל כרטיס? עמד, בקופה שלו הוא עמד שלישי בתור. פתחו את הקופה לשתי דקות, טרח. מכירת כרטיסים, קנו שלושה, אני לא יודע, עשרות כרטיסים בודדות, ילד, כרטיסי ילד.
טק, הדלפקים ירדו, שוטר עם מגפון מודיע, חבר'ה להתפזר, אין כרטיסים, כל הכרטיסים חוסלו. אתה יודע מה? שבר, הרגשת שבר. הבן שלי מתקשר אליי, בוכה, בכי מרורים בטלפון, אתה אומר מושפלים? אתה אומר מושפלים, אתה לא מבין, אתה תהיית צריך להיות כדי להרגיש מה שאני הרגשתי באותו רגע, שהוא אמר כאילו תקעו לי סכין. אתה יודע, לא בסק, וסובבו אותו בתוך הלב. מי תקע לך סכין? האגודה. האגודה. זה בושה, לא אכלתם להגיד לפני שהכרטיסים כבר חוסלו, שכל הכל, כמו שאמר הבחור. מה שלך, חבר, מוטי, נעים מאוד, גבי. אמר קומבינות, אתה מבין מה אני מרגיש? זה, בושה, עזוב, תקשיב, משה, לא, לא, לא קיבלתי כרטיס. היו אומרים מההתחלה, אנחנו נותנים לקומבינות. תנו לקומבינות, זה מה שאתם רוצים. אל תפתחו את הקופות. אל תפתחו קופות. עכשיו רק מה זה? ותגרשו אתכם עם סוסים ושוטרים וסדרנים. חברים שלי ממכבי תל אביב, אוהדי מכבי תל אביב, תל אביבים, מתקשרים אליי, אומרים לי, גדי, אני לא מבין, מה? אין אינטרנט בימינו? מה זה הדבר הזה? תגיד, אין פה שיטה של מכירה למינויים? איזה מועדון כזה קטן? יצא כזה קטן מבחינת הזה. אבל אתם תמשיכו, אלונה! אלונה, האוהדים, תמשיכו לסגוד לה, להשתחוות עליה, תקשיב, נכון? תקשיב, תקשיב, הקבוצה קודם כל היא מעל הכל. אני אומר לך, במשחק נגד אשדוד, אני הייתי שם, היינו כרגיל, הלכתי, למרות שהתבאסתי, והלכתי לחריקת שינה, והרגשתי לא טוב, הרגשתי שאני בא להזיף, אבל עוד פעם, כל הכבוד לקהל, הקהל, תגזוב את מה שקרה באשדוד, מראה את הכוח מוטי. שיש תן לו. תן לנו לשמוע את מוטי, מה בבקשה? מוטי? קודם כל, אני לא חושב שאלונה אשמה, כמו שאתה אומר. היא אומנם בעלת הקבוצה, אמרת עכשיו את הכל. היא בעלת הקבוצה, היא בעלת הקבוצה, אבל בסדר, יש לה מנהל קבוצה שאחראי לכל הדברים האלה. גם עליו אנחנו נדבר. מנכ"ל. מנכ"ל הקבוצה, על הסיר החמיש. לפני שנגיע למסקנות, בוא ספר לנו אתה לגבי הכרטיס, אתה אמרת, המקושרים, ככה. אני, את הכרטיס שלי, אני אגיד לך מה קורה. אני עובד בחברת משקאות בדרום, מפרסמת המון באצטדיון אצלנו. ספונסר. בפסרביל, כן. כן. בסוג של ספונסר. כן. זה מה שהוא אמר. נותני חסות מה שנראה. זה מה שאמר אסי. ואנחנו פשוט, אני באתי לעבודה שלי, והכרטיס שלי חיכה לי במקום העבודה. סבבה, הנה, אתה רואה. בא לבית שלי, בא, נתן את הכרטיס. לא עמדתי בתור, ולא... אז רגע, אז מה זה אומר? אתה יודע שיש מצבים... עוד פעם, אני מבין את האוהדים. מוטי, מוטי, משה. זה לא קשר מה שקרה פה, אבל... אתה יודע, אבל זה אבסורד. אני מכיר אנשים קרובים אליי, קרובים מאוד, שרואים כל שבת את המשחקים מהספסל בטלוויזיה. אז לא, אבל... ופתאום המשחק הזה הולכים, אתה מבין... גבי מכיר אנשים באופן אישי, שהם לא הולכים למשחקים של הפועל באר שבע פשוט. אנחנו שרצים כל הארץ. הוא הגיע לסכנין עם הילדים שלו. אתה מבין, מוטי, כל משחק כזה שאני יוצא עם הילדים שלי עם הרכב, עולה לי איזה 700 שקל. אני יודע, כי גם אני הולך עם משחקי חוץ, אני יודע מה זה. זה בושה. זה בושה וחרפה מה שהיה פה. אני אומר לך, אני שבועיים לפני, מבקש, מתחנן, כאוהד, וזה שתנו לי את זה. מה אתה קח כסף מראש? אז אתה יודע מה, תסתכל מה אני אומר לך, תבין מה אני אומר לך. אני מבין. אין בעיה, אני לא רוצה, אל תביא אותי 4 שעות, אל תביא לי את הילד 4 שעות שיעמוד בשמש ותריץ אותי במהירות שאני אבוא איתה לו. נכון, זו הייתה בושה. זה פגיעה אישית. אני מרגיש מושפל. אין ספק. אני מרגיש שלקחו אותי בסוף. רגע, גם אני בתור אוהד, אני מזהה איתו, זה לא חלילה שאני מתעזר לגבי. אני מבין אותו. אתה מקומבן, אתה מקושר, אין לו קומבינות. תעזור לו, תארגן לו כרטיס לבלופן. הלוואי ויכלתי, הלוואי ויכלתי. נתנו כרטיסים מצומצמים. אבל הנה, היום אתה, היום אצל בנצי בקיוסק, אתה ארגנת כרטיסים משהו לאנשים. אצל בנצי, כן, אצל בנצי זה סיפור, סיפור פיקנטי ויפה. היו אצלו בקיוסק מלא קהל שבא לדרוש כרטיסים, ופשוט לא היה לו, והוא אומר שאין, והם כעסו וקיללו אותו וזה. שמעתי את כל זה מהצד, באתי לו מאחורה, אמרתי לו, קח את הכרטיסים שלי, אני אבוא בצורה כזאת, אני אגיד לך, בנצי, הכרטיסים שהם מגיעים לי, תיתן לי אותם. וככה היה. אני, הוא לקח את הכרטיסים, ואני באתי אליו, אמרתי לו, בנצי, הכרטיסים שלי, לפני כל הקהל וזה. אז הוא הוציא את הכרטיסים ונתן לי אותם. תשמע, מה שעשו לו... רצו להרוג אותו. מה שעשו לו זה כמעט לינץ'. רצו פשוט להרוג אותו. הוא לא נורמלי. והוא ביקש ממני... זה עוד בן אדם בלי שכל. הוא ביקש ממני... לא, זה היה בקטע של צחוק. איך עושה דבר כזה? זה היה בקטע של צחוק. אבל לא עושים צחוק, אתה לא יודע איזה פגיעה, אתה לא יודע מה... בוא נעשה, אתם לא מבינים... הבנו כמה שזה פגע. עשו מהאוהדים צחוק ובוא נראה מה אומרים האוהדים. אנחנו אנשים מבוגרים, אנחנו לא ילדים. האוהדים מהאדום מהדרום. בבקשה, בוא נשמע. דף הפייסבוק, הם מתייחסים לעניין הזה, נתנאל בוקובזה, פרשת הכרטיסים זה מקרה שאני שנגרם ממספר טעויות שנגרמו על ידי המועדון ועל ידי חברת הכרטיסים, והיא נגמרה ביום שהנהלה והמועדון התנצלו. זהו, היא נגמרה? ברגע שהתנצלו? לא, אני נושא עדיין את הכאב. צריך לגשת למשטרה, כי יש דברים שאפשר לפתור בבית. אתם מסכימים איתו?
אני אומר לך את האמת, בחלק מהדברים אני יכול להסכים איתו. מה להסכים? נגמר הסיפור. לא, משה, לא, אני אסביר לך. אמרו לך סליחה, מה אתה רוצה? לא, אני אגיד לך מה, אני אגיד לך מה. העניינים צריכים להתנהל, תשמע, מה נעשה? רגע, עכשיו מה? נוותר על אליפות, נוותר על כל העולם בגלל ההתנהלות של כמה... בסך הכל שלנו אני אפשר, אני לא צריך להרוס אותה. אני, האנשים האלה יצאו קטנים. אנשים יצאו קטנים פה. לא יקוב בשמות, לא יגיד מי מה, ואני לא אלך, לא נכנס לפרטים. אבל זה הוכח שבמקרה יצאו אנשים קטנים. אנחנו נהיה גדולים. אנחנו נהיה גדולים. נראה בבלומפילד, אם בכלל איזה עידוד יהיה להם, קהל של קונצרטים, בדיוק מה שהיה ביום שבת באצטדיון. 20 הוכיחו להם, יראו להם. מה זה בלי קהל? פגיעה בקבוצה. אז היה זה, הם עשו את זה. אריאל מיטלברג אומר, דבר ראשון, איפה כל הכרטיסים? אני חיכיתי 4 שעות בחום, ולא השגתי, פשוט בושה. ובושה שאמרו שפתחו 10 קופות, כי פתחו רק קופה אחת, אבל אני מקווה שיהיה טוב. יאללה באר שבע, גלי בר, משה ניר, עכשיו אתה בטח שמח, חיכית לזמן הנכון להשתלח במועדון הפועל באר שבע ובהנהלה, אז הנה לך סיבה, בגלל כרטיסי המשחק שהוצאו לי באר שבע, תחגוג משה ניר. לפעמים אני חושב, האם רק בגלל שלא קיבלת תפקיד במועדון שהחרימו את התוכנית שלך ואותך, אתה כעוין כלפי אותה קבוצה שעד היום אתה צרוד, מהשאגות שלה, יויה, ששאגת, איפה זה ברח לי, ברמת גן ובמדרחוב. רגע, אני צריך לחכות, הרי הפועל באר שבע מביאה לי את הכפית לתוך הפה. הם עשו את הפלטה, אני עשיתי את הפלטה, מה אתם רוצים ממני? גיא חניה, דוד הורבט, טוב, זה נדבר אחר כך על השחקן, בוריס אברמוב, נימה שחושבים שאנחנו מטומטמים, מסבדים אותנו, מספרים לנו סיפורים, אף אחד לא לוקח אחריות ונושא באשמה. אז יופי שהתנצלו מהמועדון, אבל ההתנצלות שלהם לא מקנה לי מקום בבלומפילד, בושה. עידן אסולין, הביזיון שהיה בנושא הכרטיסים למשחק צריך להדליק נורה אדומה אצל מי שיושב בהנהלת הקבוצה. לא ייתכן שאנשים יושבים על קורסאות מרופדות בבלומפילד, והקהל שלנו צריך לצפות במשחק מהמרקע. זה פשוט לא הגיוני שמספסרים בכרטיסים שמחירה מרקיע שחקים. אני רוצה. והנהלה שותקת, זו פשוט בושה. בנקודה הזאת אני רוצה להגיד. זהו, אתה יודע מה? זה להוסיף עוד מלח על הפצעים. ולמה הנהלה שותקת? אני אגיד לך, זה להוסיף מלח על הפצעים. לא מספיק שכל אלה, כמו שאמרו פה, קומבינות, קיבלו את הכרטיסים, גם מוכרים אותם ב-600, 700 שקל, 800 שקל. אז למה עבודה לא עושה כלום? אתה יודע מה? זה מטריף לי את המוח, מטריף לי. הם לא נורמליים. הם לא נורמליים. מישהו שיקום יעצור את זה. למה? למה עוד להמשיך את העוול הזה? אז אני עכשיו רוצה לצרף לדיון הזה אוהד חשוב של הפועל באר שבע על קו הטלפון, שמוליק חכם, ערב טוב. לא צריך להיסחף, אבל ערב טוב. אוהד חשוב, אוהד מהבולטים שהשתתפו במחאה הקודמת נגד היושב ראש דאז אלי ג'ינו, ואוהד שהיום קם ועשה מעשה. אחת, אתה כתבת מכתב להתאחדות לכדורגל, מכתב תלונה נגד הפועל באר שבע. דבר שני, אתה פתחת דף פייסבוק שבו אתה קורא לאסי רחמים, מנכ"ל האגודה, לציפור החלפון הדוברת, להתפטר מתפקידם או משהו כזה, ספר אתה, שמולי. כן, בסופו של דבר, הדף כשמו כנו, אסי ואלונה, אסי וציפורה, סליחה, הביתה. למה אתה פוחד שאלונה תלך גם? תראה, אלונה, בסופו של דבר חשובה לנו, רגע, חכה. אלונה חשובה לנו והיא עושה, בסופו של דבר, מביאה הרבה כסף, ובסך הכל יש לנו משהו התנהלות שלה חיובית והכל. אני עדיין, בוא נגיד שאף אחד לא מושלם, ורואים את זה גם עכשיו כשאלונה מנסה לטטט דברים מתחת לשטיח למען שקט התעשייתי והעונה היפה, אבל אני לא חושב שבמקרה הזה ככה דברים צריכים לראות. אבל היא האחראית למחדל, היא הבעלים של הקבוצה. לא, היא יש לה אחריות מסוימת, נכון, אבל כשהיא בחול ושתי ילדים משחקים בכרטיסים, כאילו הם הרכוש האישי שלהם, הם מתחילים לחלק אותם, אז כמובן שיש לה אחריות מיניסטריאלית, אבל אני מאשים במקרה הזה בעיקר את אסי וציפורה, אלא אם כן יגידו אחרת. ואתה לא מקבל? שדבר, רגע, חכה, אני רוצה לדבר. בסופו של דבר הם דיברו הרבה על זה שלא נכון וכן נכון, וזה לא הם, והם לא ידעו והם לא זה. אני הבנתי שהיום, או אתמול, סליחה, ציפורה חלפון אמרה אצל אופיר אסייג בוואן, שחילקו 800 כרטיסים רק המועדון. עכשיו תגיד לי, מי במועדון חילק 800 כרטיסים? חנניה? מי חילק 800 כרטיסים? יש את אסי, יש את ציפורה, אני יודע שיש את יורם זגור, אני לא יודע אם הוא חילק או מורשה לחלק, אבל האחריות היא שלהם. אסי וציפורה חילקו כרטיסים. ואיפה משרד הנסיעות? אנחנו רוצים לדעת, בדיוק, למי חילקתם? כמה חילקתם? איך חילקתם? איפה לונטוס? ורק אחרי שתעשו את זה ותציגו בצורה שקופה, אז נדבר.
אבל אממה, הם לא עושים את זה. הם יודעים טוב מאוד למה הם לא עושים את זה. זו גם הסיבה שהם לא פונים... כי זה עורר תקשורתי עוד יותר גדול, ומפחדים מזה. זו גם הסיבה שהם לא פונים למשטרה, כי אם הם יפנו למשטרה, אז אולי המשטרה תעצור את כולם שם. ביום ראשון בבוקר, יום ראשון בבוקר, אלולה טורס הייתה גנבת של 1,500 כרטיסים. אתה מבין את ההאשמה? 1,500 כרטיסים אמרו שמכרו מאחורי הגב. אז תסביר איך זה יכול להיות שהם בעצמם לא ידעו שהם חלקו 800 כרטיסים? הם מחלקים 800 כרטיסים והם לא יודעים שלונה טורס חלקו 1,500? זה נראה לך הגיוני בכלל? שמוליק, לך... אין מה לדבר במקרה הזה. עכשיו, הבעיה שלי פה, אתה יודע משהו? אני אדבר איתך קודם כל על הקהל שלנו. יש לנו קהל שאני שומע הרבה תגובות של הרוב הדומה, מה שנקרא, שכואב לו ונפגע והכל. ובגלל זה באמת אני התעוררתי, אנשים אומרים לי, מה נזכרת עכשיו, כל פעם שיש מחאות, זה מעניין אותך, לא מעניין אותך, מעניין של מחאות, ולא משעמם לי בחיים, תאמין לי, אני נמצא עכשיו עדיין בעבודה, ולא חסר לי מה להתעסק, אבל הסיפור הזה פה כאב לי מאוד, שהרבה אנשים שהתקשקו אליי, אמרו לי שהם נדמעות בעיניים, על איך שהם עמדו בקופות וירקו להם הפנים, ואני אפילו לא עמדתי בקופות שם והרגשתי ככה. זה מקרה, לדעתי, מאוד חמור. כלומר, זה לא תסכים לשישה. מאוד חמור, ואני ציפיתי, אני באמת ציפיתי, והאמנתי שכך יקרה. אני לא יודע מי זה ציפור חלפון, אני יודע מי זאת, אבל היא לא במועדון כמו אסי, ואסי שנחשב סמל, בלי שמוח והכל. אחרי שהוא התנהל בצורה הזאת, והוא עלה לתקשורת, והיו לו התבטאויות ומללות, ובסופו של דבר, הוא אחראי הישיר והראשון לכל המחדל הזה. אני מצפה שהוא יתפטר, לא כי הוא לא יכול להיות טוב, וגם על זה יש חילוקי דעות, אלא בגלל שהעלבון של האוהדים של הפועל באר שבע. אבל הוא התנצל, אתה לא מקבל את ההתנצלות שלו. בשביל להראות, תקשיב לי, בשביל להראות... שמוליק, אסי רחמים התנצל בגנות. לא, אתה תקשיב לי רגע. בשביל להראות ולהוכיח שהכבוד של אוהדי הפועל באר שבע והיחס אליהם כל כך חשוב, הוא היה צריך לקום וללכת הביתה. להגיד, חבר'ה, אני התנהלתי פה בצורה לא הגיונית, לא תקינה, ורק על זה אני שם את המפתחות. אבל הוא התנצל, הוא מאוד יחזב. שמוליק, הוא התנצל, הוא טעה, התנצל, מה אתה רוצה? הוא יכול להתנצל, הוא לא, קודם כל הם התנצלו, גם הם לא, איך הציפור אמרה, אנחנו לוקחים אחריות, אבל לא אנחנו אלו שבמגע עם הכרטיסים. תגיד לי מה זה בלבולי שכל אלה? אנחנו לוקחים אחריות, אבל אנחנו לא במגע. מה זה כבר שטויות? אתה מנכ"ל הקבוצה, אתה אפילו לא יודע כמה כרטיסים נמכרו, זה לא יכול להיות מצב כזה, ממש לא יכול לקרות. שמוליק חכה, מה יצא לך מהמכתב ששלחת להתאחדות? מכתב תלונה נגד הפועל באר שבע, מה אתה בעצם מבקש להשיג? קודם כל, אני משתדל להיות ריאלי, כן? אבל אני חושב שהדרישה הראשונה שצריך להשיג זה דוח מפורט לאן הגיעו הכרטיסים. הכרטיסים האלו, באופן כללי, הכרטיסים במגרשי כדורגל הם מאוגדים ואמורים להיות כתובים בתקנון, למרות שעברתי עליו לא רשום סעיף ספציפי לגבי זה, אבל כמו שאסור לספסר בכרטיסים, כך אסור בתכלית האיסור לחלק כרטיסים לכל מיני אנשים עם אינטרסים. זה לא יעלה על הדעת. אני מבקש קודם כל, תציגו לנו איפה הלכו הכרטיסים. תגידו לנו, חילקנו ל-X, חילקנו ל-Y, לזה 20, לזה 30, חייב להיות פירוט מסוים מפורט של הדברים. אז אולי... זה דבר ראשון. דבר שני, אחר כך צריך לבוא ולבדוק את ההתנהלות בתוך כל הסיפור הזה. אם אלונה כנראה לא עשתה את זה כמו שצריך, או שהיא עשתה והיא לא מוכנה להציג את זה, וזה כנראה הסיפור, אז שמישהו אחר יציג את זה. כי לא יכול להיות שמועדון כדורגל שמייצג אוכלוסייה כל כך גדולה ומקבל תקציבים של ציבור, ושאבת לו בבית את המוח שזה מועדון קבוצה פרטית וסיפורים. כל הכסף שמקבלים, לא קבוצה פרטית ולא שום דבר. הפועל באר שבע זה הרבה יותר מגוף פרטי. אז הם צריכים לנהל תהליך שקוף. שמוליק חכם. ברור לכל הציבור. דבריך חכמים כרגיל. אנחנו ננסה לנפק תשובה בהמשך התוכנית באמצעות מוטי אסרף, שהציג את עצמו כקומבינטור שקיבל כרטיס. הוא אולי יספר לנו מי קיבל כרטיסים, אבל זה יקרה אחרי פרסומות. אני יודע מי קיבל כרטיסים. גם אני שמעתי וגם אני לא רק שמעתי, שמעתי מקורות ראשונים והכל. ואני אגיד לך עוד משהו. אנשים אומרים, איך יצאת בראש חוצות ועשית משפט שדה לאסי וציפורה וככה, ואתם רוצים דם ורוצים את הראש? חברים, אני ידעתי טוב מאוד למה אני עושה את זה. כי בכל מקרה, בכל תרחיש שלא תדברו עליו, 1,700 כרטיסים לא הולכים לים. ורק נציין... מישהו חילק אותם. רק נציין לסיום שאתה לא מדבר מתוך תסכול אישי, כי לך יש כרטיס. יש לי כרטיס, כן. אני אומר לך באמת, התסכול שלי כבר נובע מזה... ואיך יש לך? תשאל אותו. ואיך לך יש כרטיס? קניתי ב-200 שקל. ביום שבת בבוקר.
אוקיי. מבן אדם כאילו... מצאו לי איזה מישהו, שמוכן למכור 200 שקל, לא יודע מה, סיפורים מעשיות, לא עניין אותי, אני רציתי כרטיס בכיס. בספסרות, אתה קנית בספסרות. ומה שמתסכל אותי, אני לא שלם עם המהלך הזה. אתה קנית בספסרות, שמוליק. נכון, זה לא לעניין בכלל, אני לא הייתי שלם עם זה, אבל אני אמרתי עצמי, אני לא יודע מה יקרה עד יום ראשון, אני בסופו של דבר רואה את זה, ואני סוג של מכור ונרקומן לקבוצה. אני מתסכל אותי בכל תוך כל הסיפור הזה, לא אם הייתי או לא הייתי, אני אהיה או לא אהיה במשחק, אלא הרגשה הכללית של האוהדים, של התחושה, משחק העונה, רגע, תקשיב לי, משחק העונה, גמרת לי את התוכנית, שכל כך חיכינו לו כמה חודשים, הולך להפוך להיות למשהו ככה, פחות טוב, הרבה פחות טוב. שמוליק חכם, נרקומן של הפועל באר שבע, תודה רבה לך על השיחה הזו, פרסומות, ואנחנו חוזרים, אש באולפן, אש, אש, אש. The heart is a blue shoots up through the stony ground. It's a beautiful מוטי אסרף, שמענו את שמוליק חכם, מועד נרקומן של הפועל באר שבע, הוא רוצה רשימה, לאן הלכו הכרטיסים, בוא עזור לנו. לאן הלכו הכרטיסים, אני לא יודע. אתה מכיר, נו. אני מכיר, אתה קומבינטור. אני קיבלתי כרטיסים, זה נכון, אני קיבלתי אותם מהבעל הבית שלי. מאיפה הבעל הבית שלי קיבל? אני שמעתי 15 לאיזושהי... תביא לראות את הכרטיס, תראה לנו את הכרטיס. אתה בלוק, אה? לפחות נראה איך זה נראה. זה היה כרטיס כמו שמפעל הפיס. לפחות בוא נראה איך זה נראה. זה כרטיס השחייה. אתה שהזכרת לי, יש היום הגרלת לוטו. אתה מוכר עכשיו? בשידור חי. כל מחיר. אתה מוכר? שני כרטיסים בכל מחיר. לא תגיד לי, אתה עושה ספסרות בשידור חי, אדון גבי. תראה את זה למצלמה. תביא את הכרטיס, נראה למצלמה. רבותיי. זה הכרטיס המיוחד. שני כרטיסים מקומבנים. רבותיי, ככה זה היה. 1800 כרטיסים מקומבנים. זה מה שהיה. טוב, בוא נדבר קצת על המשחק, משה. תיקח לו כרטיס, יפה, יש לך ביד. לא, לא, זה של הבעל הבית שלו, אני מכבד אותו, עזוב, הוא בחור טוב בסך הכל. הוא לא אשם, קיבל, הוא הולך, סחתן לבריאות, תהנה. תודה רבה. מקווה שתוכל לראות שערים, ותוכל לראות את הפועל באר שבע מנצחת יום ראשון. אתם מאשימים אותנו כאילו עכשיו אנחנו מצורעים. לא, אתה לא מצורע. אני גם כן אוהד של הפועל באר שבע. זה שקיבלנו את הכרטיסים זה נכון, בקומבינה או לא בקומבינה. בכל זאת, עם כל הפרשה הזאת, יש משחק עונה ביום ראשון. וזה מה שחשוב. אתם רוצים לדבר על המשחק? אבל לפני המשחק, בוא נגיד שהפועל באר שבע צרפה רק אתמול. שחקן מאוד, כאילו אתה מכיר אותו. ראית אותו כל היום ביוטיוב. דוד אובר. כל היום ביוטיוב. מהחבר שלך, עוד הגלה שהביאו. בוא נשאל את אליהו. רגע, קודם כל בוא תראה מה האוהדים, אדום מהדרום, שמתחברים אלינו תמיד, מה עשו, הם הרי תמיד עושים גרפיקה נהדרת. הנה הוא, הנה דוד אובר שלך. וולקאם הום. וולקאם הום, תראה איזה יופי שקבעת. כן, זה הבית שלו כבר, בלגי, רגע, מה אתה רוצה? תגיד לי, כל המדינה קוראים. הוא נתן דקה למגרש, אתה כבר קובע שם. אני כבר אומר לך, שזה לא מה שהפועל באר שבע צריכה. אתה מבין. אני אומר, אני כאיש מקצוע. הפועל באר שבע צריכה קשר עושה משחק. אתה עכשיו יודע יותר טוב מאלישה. לא קשר בלם. אתה יודע יותר טוב מאלישה. אתה יודע יותר טוב מאלישה. הוא יבוא. מוטי, הוא מבין יותר טוב מאלישה לוי, אתה מבין? אלישה לוי שלקח אליפויות, היה בצ'מפיונס, היה בכל... ומה שאני מבין יותר ממנו. משה, באמת. משה, אני מתפלא עליך, משה. תקשיב. באמת, אלישה לא יודע מה הוא עושה. תן לי לדבר. תן לי לדבר, אני רוצה לדבר שטויות. אתה רוצה לדבר שטויות. להסביר מקצועית. אתה רוצה לדבר שטויות. הביאו שחקן ששיחק 17 משחקים. אסי. תן לי לדבר. 17 משחקים בעונה שעברה בגן. אסי וציפורה. גבי, תהיה רציני רגע. רגע, אסי וציפורה. אמנם אתה בן 55, אבל אתה מתנהג כמו בן 15. כדורגל זה משחק של ילדים. ואיזה התענוג בכדורגל, שאתה הופך להיות ילד. תן לי רגע לדבר. מה זה המשחק? הביאו שחקן שבעונה שעברה שיחק 17 משחקים בגנט. כן. קשר מרכזי. כמה גולים הוא נתן? מה זה משנה? אפס. מה זה משנה? אפס. עשה את העבודה בשביל אלה שמפקיעים את השערים. תפסיק. זה לא כדורגל כמו שאתה חושב. כן, 17,
עשר משחקים, לא עשר בגלל המאמן. עשה את העבודה בשביל אלה שהפקיעו בשערים. עזוב, גבי אוהד ילד קטן, הוא מזכיר את מיקה אלטונן, הפיני, שוויקו חדד הביא. היה מצוין. שריאנתי אותו בקואסונט. אמרתי לו, זה קשר, כן. כמה גולים הוא כבש? כמה גולים הוא בישל? לא כבש. אומר לי, מה אתה שואל שאלות? אז השחקן עושה לי אפס, אפס, אפס. בוא נראה מה אומר. השחקן החדש הזה חדש. אשר, מה אתה אמרת? אני לא שאל אותו. דוד דובר, תשמע מה הוא אומר. בוא נראה מה הוא אומר. I know, of course, a lot, because Eleniv Barda is playing here, which whom I played in Genk, and we achieved some very good things, and we still have a good contact. And okay, once I heard Hapoel Be'er Sheva had interest, I immediately called Eleniv to hear a little bit more about the club and everything, and I saw also that they were standing good in the league and also in the cup. So I was very excited to come here because you can play for both titles, and yeah, that's why you are a football player. You want to achieve titles, to win cups, and it's possible here. And okay, I'm really excited, and I cannot wait to be on the pitch tomorrow with the teammates. Yeah, one of the goals, it's championship here. I think if you stand now second in the league of 3 points of Maccabi, I think it's obvious that. There are two ways to see these things. Or you say, okay, we are already happy to be second, and then you let it go. Or you can say, okay, we are here, it's fantastic, but maybe we can still push it a little bit more. And that's for me the goal here is to try and do my best to help this team achieve the highest they can reach. And if it's the first, that's better. But okay, we will try everything to achieve that. And okay, we'll see where we stand at the end. גבי ויצמן, מכתשים, חברה עשירה, הוציא אותך לקורס אנגלית. אתה כל שבוע הלכת ללמוד אנגלית. תתרגם לנו בבקשה מה הבחור אמר. עכשיו, הבחור אומר שהקבוצה היא במקום שני, ולא סתם, אני לא בכדי, הקבוצה היא במקום שני, ואם היא כבר שם, אז אפשר לשאוף ליותר מזה, וזאת המטרה שהוא חושב שהביאו אותו לקבוצה, לעזור לקבוצה, להתקדם יותר קדימה, והוא... למדת אנגלית, אה? תקשיב, אליש, הוא אומר, בניגוד לאחרים, מה שלא אמרו בקבוצה, ואף שחקן והמאמן אף אחד לא אמר, הוא אומר שכן, הקבוצה יכולה ללכת לשאוף לכיוון האליפות. אז כנראה שהוא אמרו לו את זה בחדר חדרים, ואתה גם שמעת את הדבר הזה וצחקת, מוטי? לא צחקתי, אני מקווה ואני מצפה שזה מה שיהיה. הלוואי מהפה שלו לאלוהים. שאנחנו ניקח את כל התארים. מה זאת אומרת? כל התארים. גביע, גביע, זה דבר ש... אני רוצה לשאול את משה. כל הקבוצות הגדולות עפו, אנחנו יכולים לקחת את הגביע. כן. ואליפות, גם כן בהישגיה, למה לא? למה להאמין? אבל אני רוצה... כי במועדון שלך, המילה אליפות לא עולה לך להעביר, אתם מדברים על דאבל. רגע, אתה מחזור 20. אני אמרתי לך, לפני 3 מחזורים, שארבעת המשחקים האלה, אפשר לחזור את זה, נכון, זוכר. ארבעת המשחקים האלה, הם יקבעו אם קבוצה תלך לאליפות, או שתישאר במקום השני. אז ניצחת בשלושה משחקים. שלושה. ניצחת בקריית שמונה, ניצחת את אשדוד. עכשיו, לדעתי היה... במכבי חיפה? לדעתי... או שאתה פטריוט. רק שנייה, מוטי. לדעתי היה, גם כן, מה שהיית רציתי להגיד, שלא צריך 400 ניצחונות, אלא 3-1 תיקו. גם אם יעשו תיקו, אנחנו רוצים... אה, מתאים לך תיקו בבלומפילד? כן, גם אם הם עושים תיקו... מתאים לך תיקו בבלומפילד? גם אם הם עושים תיקו... כן. גם אם הם עושים תיקו, הם רצים להלכו. אני אגיד לך... אבל התחושה שלי... הוא תיקו לא מתאים. התחושה שלי, כמו שאמרתי, אני חושב, ואני... ציטטת אותי בעבר, באר שבע מנצחת ביום ראשון את המשחק. באר שבע מנצחת... חבר'ה, צריכים אם עוד 4,000 באר שבעים יראו את המשחק ביחד, מצאים לך תיקו. לא, אני חושב שתנצח. אמרתי, גם אם יהיה תיקו, זה לא יהיה אסון. אתם לא באופוריה יותר מדי. איזה אופוריה? מחזור 20. מחזור 20. 14 מחזורים לא הפסדת. ותלך עד הסוף דעתי. אוקיי, אתה איש כדורגל, אתה משחק בלהבים כל שבת בבוקר, כמו מאיר ברד, שחקן מצוין, קשר עושה משחק, אחלה. תודה. אתה גם, אתה מבין כדורגל. אתה חושב שאליש הלב עם בחינה מקצועית צריך לעשות איזשהו שינוי, כי הוא הולך לשחק נגד מכבי תל אביב, או שלעשות אותו דבר? אני חושב שהוא צריך לשחק באותו צורה. הוא הולך התקפי. זה מה שעשה לו את הכל. אם הוא ישחק כמו שהוא משחק עד עכשיו, גבר. אני חושב שאנחנו נצליח. 4 שחקני התקפה. לא, פלט משחק ביום ראשון. פלט משחק ביום ראשון. עם האידיליה הזו של שניכם, אנחנו נסיים את התוכנית כי הזמן ברח לנו. איזה כיף היה. נסיים את החלק שלכם, יש עדיין טורניר, הדובדבן שבקצפת. נכון, תזכיר קצת את הנוח. הטורניר. לראשונה בהיסטוריה. מאז ומעולם, מאז שההתאחדות לכדורגל בישראל קיימת, הפועל באר שבע
היא הקבוצה הבכירה ביותר בשלב שמינית גמר גביע המדינה. כן, כן, 16 קבוצות, ובאר שבע היא הבכירה ביותר. תוסיפו לזה את העובדה שהפועל באר שבע נמצאת במקום השני בטבלה, 3 נקודות בלבד מהמקום הראשון, לפני משחק חוץ מול המקום הראשון, וניצחה את הקבוצה שבמקום הראשון. חבר'ה, למה לא לחשוב בגדול? אם הגענו עד לכאן, למה שלא נגיד בקול רם, לא בלחש, דאבל! אליפות וגביע. אמן. תקשיבו טוב, אם סיאטל, סיאטל, עיר תאומלי ואר שבע, גן סיאטל, סדרות הנשיאים בבב הישנה, מתחבר עם רינגלבלום, סיאטל בארצות הברית, זכתה ביום ראשון בסופרבול, בפעם הראשונה בהיסטוריה, גם באר שבע, עיר תאומה לסיאטל, יכולה לזכות בדאבל. קוראים את הרשת מספר 30 בשבוע הבא, ביום שלישי 8 בערב, שידור חי וישיר, רגע לפני משחק גביע המדינה של הפועל באר שבע, שמינית גמר מול הפועל כפר סבא. להתראות חברים.